בהיבט ההפוך, בהיבט שאלוהים ברא את רצונו כרצונו. מבינה אותנו? יש אלוהים ברא את רצונו נגד רצונו. אלוהים נדפק, מה אתה מצפה? אלוהים עצמו היה עורב ויהיה נדפק. אין סוף מקום, אין סוף זמן דפוק, כל מקום, כל זה הוא בצמצום. הוא עצמו הוא מושלם לו, ובכל זאת הוא מעלה את עצמו. כאילו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה העולם. אפשרות נוספת אומרת, כאילו זה שיא העבד, העבד הכי נמוך, הכי, זה אלוהים. כאילו, אלוהים עצמו הוא שערה על אלוהים עצמו? לא, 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 אלוהים זה כבר ראשון בשרשרת. אלוהים פירושו שאתה אומר, אני הראשון בשרשרת ואני דופק את עצמי. אין עוד אלוהים על זה, אין אלוהים. כאילו, אלוהים פירושו שאת אומרת, אני הראשונה, ועכשיו או שאני דופקת את עצמי או שאני משמחת את עצמי. כאילו, אין את המעליים. כאילו, בתכלס שאלוהים מסתכל אחורה, הוא רואה עוד אלוהים, אבל זה הוא. זה אותו דבר כבר. זה כמו שאתה מסתכל במראה, אתה רואה את עצמך. אתה אומר, מי לפניך זה אני? זה הכל. יכול להיות שאלוהים עצמו הוא שערה בגוף יותר גדול? לא, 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 לא. אלוהים פירושו המהות הראשונה. במקום שאי אפשר לפצל את זה, שאין יותר, אין יותר יש והם. אין שתיים יותר. אין יותר את הפיצול. אין יותר את השתיים, את מבינה מה אני אומר? כאילו זה המקיף, כאילו תקיף לי את כל הדברים, את המקום ואת הזמן, בכלום, זהו. אין כלום של כלום, כלום. אבל גם בספר אתה מדבר על זה שיש עוד מקיף יותר גדול ומקיף יותר גדול. כן, אבל זה כבר אותו דבר. זה גם יותר גדול, אבל זה גם אותו דבר. אבל מבחינתך, זה ללא סוף אבל, ואם זה ללא סוף, זה עוד פעם כלום. כאילו, את מבינה? מה שאני בא לומר, כשאת מסתכלת, קודם כל את צריכה להגיע להבנה שאני זה זה. אני זה, כשאני אומר זה זה, כשאני אומר אני המציאות, אני לא מתכוון החדר העולם, זה לא המציאות, זה המקום והזמן. כשאני אומר אתה המציאות, אני מתכוון אתה הכלום, שממנו יש אין סוף זמן ואין סוף מקום, ושבתוכו יש את הצמצום שלך. עכשיו, אז מצד אחד, אתה אומר, למה שאני ככלום ירצה לצמצם את עצמי ולעשות את כל הדבר הזה? מאיזה סיבה? עכשיו, התשובה הראשונה אומרת, תראה, אין שום שאלה בכלל. כי מהצד של הכלום, אין שאלה למה. זה כלום, גם עכשיו זה כלום. אם הכל נוצר מכלום, וגם עכשיו זה כלום, אז מה אתה שואל? אין, אתה רק חושב שיש. אז אתה שואל, למה עשיתי? אבל אין. זה כלום. אתה לא יודע, לא יודע, אין כלום. כלום, כלום. מה אתה שואל? אבל אם אני מרגיש את המכה, כלום. אתה לא מדמיין, אין, כלום. אתה גם לא מדמיין, אתה גם לא מרגיש, אתה גם לא אתה, כלום. אין שאלה. עכשיו, מהצד שאתה אומר, לא, אני כן מרגיש, אוקיי, אז למה בכל זאת עשיתי? אז עוד פציעה אחת אומרת, תראה, נוצר ללא רצונו של אלוהים, ככה. אלוהים, אפילו אלוהים לא הצליח להתמודד עם הבעיה הזאת. כי מתוך האחדות המוחלטת, השלמות המוחלטת, גם הוא החליט שהוא מקטר. אבל אני אצמצם את עצמי. וזה לא נתן לו שום דבר, הוא בכל זאת נופק את עצמו, פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, במקום לסופי, בזמן לסופי. ויש גם את הצד ההפוך, שאומר, לא, אלוהים היה לא מושלם. הוא אמר, אני מושלם לי, בדימוי, זה בדימוי, כי זה הכל מהצד שלנו, כי מהצד שלו לא היה לו מושלם, ולא לא חיסרון, כי זה באחד, אין שאלה. מהצד שלנו, אלוהים היה לא מושלם, אז הוא אמר, אני מושלם לי, אבל לא מספיק, אני רוצה עוד יותר מושלם. ואז מה הוא אמר? הוא אמר, אני אצור עולם, שיהיה לי אין סוף מקום וזמן להרגיש שאני המלך. ואיך אני ארגיש שאני המלך? לא, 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 מה זאת אומרת? מאיפה זה מגיע? כי ככה רציתי. את יודעת מה זה? לחובות שאתה המלך? מה יש למלך שאין לך? ואני עושה מה שאני רוצה. אני חופשייה. אני עושה ככה אני רוצה, ככה אני עושה. מבינה? החוויה הזאת של אני רוצה, אני עושה, את יכולה בעוצמה אלוהית, אני אינסופית, יש לי הכל וככה אני רוצה. ובכל זאת אני עושה, כי ככה אני רוצה. אז כשאני מרגישה אומללה, מהפרספקטיבה הזאת, אני בכלל לא עוזרת לאלוהים להרגיש אומללת, כאילו, כי... לא, רגע, רגע, שנייה. רגע, לא עוזרת לאלוהים? כן, כי אם אלוהים רצה להרגיש שהוא אומללת בכל מקום ובכל זמן... לא, הוא מבחינתו אומר ככה רציתי. לא, אבל אני לא צריכה לעזור לאלוהים. אני מסביר לך מהצד שלך. אני קודם כל רוצה שתביני שכשאת אומרת אלוהים, את מדברת על מי שאת באמת. זה קודם כל שלב א', זה לא מישהו זר. אז אני בכלל עוזרת? אוקיי, זה קורה את הרבה. את לא עוזרת לאף אחד.
אני מסביר לך, כשאת אומרת המילה אני, את צריכה להבין אני הראשון שיברא את המקום ואת הזמן, שמצמצם שבמקום ובזמן הזה יהיה כיסא ואני שם עליו. תסביר לכם את הפרספקטיבה של טוב מאוד. מה זה הפרספקטיבה של טוב מאוד? אם תצליחי להיות במקום של השתיקה, של האחדות, אז נגיד שאת מצליחה להיות באחדות, לדוגמה, נגיד שאתה רק אחדות, לכאורה, הכל מושלם. להיות מושלם, כלום, אין לא חסר שום דבר, אין טוב, אין רב, מושלם. אין חיסרון, בסדר? אז את אומרת, רגע, אבל אני גם לא יכולה לדעת שטוב לי. כי אם אין רע, איך אני יודע שטוב לי? אז את אומרת, אני אברא עולם, כדי שיהיה לי אין סוף מקום וזמן שאני יכולה ליהנות ממנו. עכשיו, כאילו כשאת פה, ואת יודעת שאת אלוהים, אז יש לכם סוף מקום וזמן לדעת שאת אלוהים. כשאת רק אלוהים, את לא יכולה לדעת שאת אלוהים. את לא יכולה ליהנות מזה שאת אלוהים. כשאת פה, ואת יודעת שאת אלוהים, ברצו ושוב, כי אם תדעי במוחלטות שאת אלוהים, את גם לא תדעי שיש רע, אז עוד פעם, אז עוד פעם לא יודעת שאת אלוהים. כי אם תדעי שאת אלוהים ולא תדעי שום דבר אחר, את עוד פעם לא תדעי שאת אלוהים. אז מה עשה אלוהים? מה את עשית? מה את עשית? אמרתי לה, אני אצמצם את עצמי, יהיה לי טיפה רע, עכשיו יהיה לי הרבה אופציה שאני אוכל לדעת שאני אלוהים, כאילו אני מוכנה ליצור משהו שהוא לא אני, כדי שכשאני אזכר שאני אלוהים, אז עכשיו יש לי אין סוף מקום בזמן, כי עכשיו כל יום, כל היום אני זוכרת שאני אלוהים. עכשיו, אלא מה? אז יש את הצד השני של המטבע. כי ברגע שאמרת אני מוכן טיפה רע, עכשיו תראה מה קיבלת. עכשיו, אז תשאל, אז למה עשה את זה בכל זאת? אז עוד פעם יש את התשובות. תשובה אחת, ככה אני רציתי כאלוהים, וככה אני רציתי, אני אלוהים ככה רציתי. עד הרבה, בזכות זה, בגלל שזה כל כך לא הגיוני, לכן זה הכבוד שלי. אבל אולי הוא לא ידע שזה יהיה כל כך גרוע. אני לא ידעתי שזה יהיה כל כך גרוע. קודם כל, לא, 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 לא. תראי, גם לא יכולת לדעת שזה יהיה גרוע מהיבט מסוים, כי לא היה טוב ורע. איך את יכולה לדעת? עד אלוהים, את לא יודעת מה זה טוב ורע. את אומרת, בוא ננסה. מה... אני לא יכולה להעריך את התוצאות. בואו נחלק את עצמי שניים, נראה מה יקרה. הנה, מה קרה? יש שני צדדים. צד אחד אומר שזה קטסטרופה. צד שני אומר... צד שני אומר שאתה יכול לחוות פה, אם אתה רוצה, אתה יכול לחוות פה את המקום הכי טוב. אתה יכול להגיד, אני כאלה כך רוצה. בצד נוסף אומר שאין שאלה. מה את מבינה? מה את מבינה? מעניין. אני, זה כמו שיש ספר קיצור תולדות הזמן, או איך נוצר היקום, אני מסביר לך איך זה נוצר. יפה, יפה, יפה. כן. אתה מסביר טוב. טוב מה שאני מסביר לך, שזה קרה, את יודעת מתי זה קרה? אני אומר לך פעם. יפה, אז מהיבט אחד זה קרה לפני אינסוף זמן, ובהיבט שני זה קרה לפני פחות מרגע. לפני פחות מרגע, עד כאחדות. זה השום? השום של הרצון השום? עוד פעם? כשאתה מדבר רצון ושוב, אז זה נאמר שזה קרה? כאילו, השוב מהרצון... לא קשור, לא קשור. מה זה רצון ושוב? רצון ושוב ואללה הולך וחוזר. כבר אחרי שזה קרה, לפני פחות מרגע. לא הבנתי מה את שואלת. מה זאת אומרת, זה קרה לפני פחות מרגע? למה אתם קרה? כשאני אומר לך שפעם כאלוהים רצית, אני לא מתכוון לומר פעם. פעם הכוונה לפני פחות מאלפית השנייה, היית אלוהים ורצית מנה פה בחדר. ואז יצרת את עצמך עם המקום, עם הזמן, עם הזיכרון, עם החדרה. והרצו ושוב, איך זה מתייחס לזה? עכשיו, מה זה רצו ושוב? רצו ושוב הכוונה, כשאת מבינה את זה, אז את גם מבינה את זה, שנייה. אז יש לך, קודם כל, יש לך כמה פרספקטיבות, את גם מבינה שאחד ואין שאלה, אבל את גם פתאום חוזרת לשכל, ואז את מבינה שאין תשובה. וגם את מבינה את כל מה שדיברנו עכשיו, כאילו בוא נגיד שכל ההבנות האלה נכניס אותן בתוך חבילה של רצו, אבל גם אחר כך הולכת לחיים של חיי היום יום, זה נקרא ושוב. אבל מהשיחה הזאת נשאר לך רשימו ליום יום. את עכשיו ברצו, מבינה, מתבוננת וזה וזה וזה, ואז את פתאום הולכת ליום יום, ואז את כאילו בבחינת ושוב. אבל נשאר לך רשימו. וגם בתוך השיחה פה, גם פה יש לך רצו ושוב, כי לפעמים את פתאום מבינה איזה משהו מסוים, את כאילו, באמת, את שום שאלה. אז רגע, לא, אבל יש לי שאלה, אבל הנה יש לי בעיה. אז עוד פעם, יש לך צד לפה, צד לפה. זה, הנה, זה רצון ושום, זה גם פה, גם פה, גם פה, כל היבטים. מה, דברי. טוב, אני, אין לי מה להגיד, זה הסברת יפה מאוד, תמשיך לדבר. מה אני עושה עם זה? זה נכון? הנה, מה אני עושה עם זה? זה אומר שלא הבנתי. מה זה מה אני עושה עם זה? לא אמורים לעשות עם זה. כאילו, זה לא חוויה,
כן, נכון. זה עבודה. זה מה שהוא רצה. מה? זה מה שהוא... הוא? לא, לא, אל תשגיע עם אבו הזה, תשגיע עם אבו המפורסם. קחי אחריות. אני. את רואה את העץ נופל בחוץ, את עכשיו רוצה שזה יקרה. אני הגדול שלך. כן. עכשיו, מצד אחד את יכולה להגיד, וואלה, אני אלוהים, אני עושה את הכל, אני רוצה את הכל, תראה איזה כבוד. כאילו, תראה איזה, אני חשבתי שאני סתם, נגיד שיורקים עלייך. את אומרת, זה אני עכשיו כאלוהים. לא, זה אני מסביר לך, את אומרת, זה אני כאלוהים, הכל מושלם לי, וככה אני רוצה שיהיה. ככה אני רוצה. ככה גזרה חוכמתו יתברך. שתוק, ככה עלה במחשבה לפני. ככה אני רוצה. רצה, עשה. זהו. מלך. מתי בן אדם שמח בחיים שהוא חווה, אני יכול לעשות כרצוני, יש לי את כל הכסף וכן מה שאני רוצה, למה? כי ככה בא לי. אני רוצה, אני אשרוף אותו, אני רוצה, אני אקנה, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, אני עושה. זה חווה של כוח, של עוצמה, שאתה אומר, אני עכשיו רוצה לעשות לעצמי רע. ככה אני רוצה. מבינה? שזה חוויה, הכי חוויה. כאילו, בחוויות, זאת החוויה הכי טובה שיש. בחוות המוגדרות, חוות המוגדרות זאת חווה הכי טובה שיש, זאת אומרת, אני כאלוהים עכשיו רוצה לברוא את כל העולם, את כל הדברים, את כל זה, ואני עכשיו רוצה שיהיה ככה, כי ככה אני רוצה. בלי שום מסורב לפניי, בלי שום משהו שמכריח אותי. זה שיא הבחירה. ככה אני בוחר, למה? כי ככה אני רוצה. כאלוהים. אין מעבר לזה. כאילו, זה שיא החוויה של החופש, של השחרור, אתה לא מפחד, אתה לא דואג, אתה לא מוטרד, אתה לא שום דבר. שום דבר, כי אתה מזדהה עם הכך אני רוצה. מצד שני, אתה אומר, נמאס לי מזה שאני רוצה את זה. אז אתה אומר, טוב, אתה עכשיו רוצה להביא את עצמך לזה שימאס לך. כי גם לזה יש, עדיין אתה יכול להמשיך. ואתה עכשיו רוצה לגרום לכך שימאס לך. ונמאס. ואתה אומר, ואתה עכשיו רוצה את זה. לא, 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 יש את הצד הזה הוא עד לסוף. אין לו ביטול, הצד הזה, ואני עכשיו רוצה לעשות לעצמי כל כך רע ושימאס לי מזה. אני רציתי בפגישה הקודמת לכעוס על עצמך ועליי, ואז לבוא לכאן. עוד פעם, אני עכשיו, אם את רוצה לדייק, זה אני עכשיו רוצה ליצור את כל המציאות ולשתול לי המצוסמת את המחשבה שבפגישה הקודמת רציתי, עשיתי כל הסיפור. רגע, אז עכשיו נמאס לי מכל מה שבראתי. ואני מגלה לך סוד בשושו. אם את באמת נמאס לך, היית נעלמת. אם את יכולה להטיל וטו, אני כתבתי את זה בספר הרבה פעמים, את יכולה להטיל וטו. אם תגידי עד כאן, אבל במוחלטות, עד כאן. נגמר הכל. כולנו נעלמים. שמעת? אם את תגידי מוחלט, עד כאן, זהו, לא מוכנה יותר. אבל באמת, כאילו, לא עד כאן, אבל מאוד חשוב לי שלא יקרה משהו. או תקשיב, אבל אני צריכה לסיים את הסידורים. אלו, עד כאן, זהו, סופי, מוחלט, גמור, זהו, נגמר. מוחלט? אז אין שום בעיה. אתה יודע, נמאס לי מהמשחק הזה, לא רוצה אותו. את לא רוצה אותו בכלל? אז אין שום בעיה. כי אם את לא רוצה אותו בכלל, את לא מזדהה עם שום דבר, אז אין שום בעיה, בכל מקרה. אז אני חוזרת לא, זה מעצמו. נגיד שאת אומרת, נמאס לי, אני לא רוצה, לא אכפת לי, לא מעניין אותי, תיתן לי, תיקח, לא רוצה, אני די, נמאס. איך שאת אומרת את זה, מה התחובה? יש בעיה כלשהי? לא, נכון? נכון או לא נכון? כן. וככל שזה ביותר עוצמה, אז יש גם יותר עוצמה של הכלום. כן. נכון או לא נכון? אני צודק או לא צודק? אני לא שמעתי לא רוצה. היא אומרת, ואם נמאס לי, ואם אני לא רוצה, ואם אני נמאס, לא רוצה את זה. אמרתי לה, אם באמת לא תרצי את זה, אין שום בעיה. בחיים יש מצב שאתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה, לא אכפת לי, לא מדובשך, לא מוקצך, אני לא רוצה להיות מלך, לא רוצה לדעת שאני אלוהים, לא רוצה לשכוח, לא רוצה טוב, לא רוצה טוב מאוד, לא רוצה. כך הכל לא רוצה. אבל אם אתה באמת לא רוצה, אם אתה באמת אומרת, אתה באמת מתכוון שאתה לא רוצה כלום, לא רוצה כלום, לא משנה מה תתן לי לא רוצה. כמו שקשת את השיחה איתו הקודמת. לא, אבל אתה תמיד עדיין רוצה משהו. אני לא רוצה כלום, אבל אני מחפש לרצות משהו. אבל אתה תמיד עדיין רוצה משהו. אז אם אתה באמת לא רוצה כלום. אז אין לך שום בעיה. אתה לא רוצה כלום? אוקיי, אין בעיה. אני לא? לא, אם אתה לא רוצה כלום, חייב לך בעיה מזה שאתה בכל זאת ממשיך. מה?
לא, אם אתה לא רוצה כלום, זה כבר לא אכפת לך בכלל. זה כבר לא מעניין. אתה לא יודע שזה קיים בכלל, מבינה? בעוצמה, זה תלוי, זה הכל פונקציה של עוצמה. אם גם אני לא רוצה כלום, בעוצמה הגדולה יותר, זה גם אני לא יודע שאני קיים. לא יודע שום דבר, לא רוצה כלום, אני לא יודע שום דבר. אני לא יודע, לא מביא, לא קיים. לא יודע. אתה קיים? לא יודע. מי אתה? לא יודע. בשלב הזה אני נרדמת. מה? ואז מה שקורה לי בהתבוננות הזו, אני נרדמת. נרדמת כזה. נרדמת אז. אוקיי, בסדר. אבל אין שום בעיה, נכון? יש בעיה? לא, אין שום בעיה. אבל אז מה קורה? ואז את כאלוהים. עוד פעם חוזרת לפה. ועוד פעם הגעתי לפה חזרה. לכן. אז יש לך שתי אופציות. אופציה אחת לקטר, אופציה שנייה לא לקטר, לשמוח. יש שתי אופציות, אופציה אחת להגיד, אני כאלוהים עכשיו רציתי עוד פעם ככה. אני מסביר לך את הדברים כהווייתם. זה מה שרצית לשאול ולא סיפרו לך. יש כזה משפט? אפשר לספר מלא סיפורים, אבל זה בסוף, זה ככה זה עובד. יש צד אחד, תקשיב, אתה אלוהים, אתה היה עובד ויהיה, אתה קיים תמיד, יש בך מנגנון דפוק שגורם לכך שתמיד תצמצם את עצמך, תמיד תשמאל. למה? ככה. זה הגוף שלך. זה מחויב המציאות. אתה כמחויב המציאות תמיד דופק את עצמך. כאילו, האורגניזם הראשון הוא דפוק. אם אתה מבין שהאורגניזם הראשון דפוק, אתה לא מצפה, מה אתה מצפה? כאילו, אתה כאלוהים דפוק. כאילו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? הראשון בשרשרת דפוק. מה ציפית? אבל יש את הבית השני שאומר, לא, הראשון בשרשרת הוא הכי מתוחכם, אפשר לקראת את הכיוון ההפוך, הוא כל כך טוב, שכך הוא רצה ככה עשה. ויש את הכיוון הנוסף שאומר, לא אכפת לי בכלל, טוב, רע, בסדר, הוא הכי טוב, הוא הכי חכם, לא הכי חכם, זה מה שעושה. ככה או ככה זה מה? לא, כי זה לא משנה לך, כי אחד מאזן את השני, כשאתה מבין שאתה העבד הכי גדול, ושאתה גם המלך הכי גדול, אז אתה גם יש לך אהבה אינסופית כלפי עצמך, וגם יש לך שנאה כלפי עצמך. אתה גם ממש סובל, ואתה גם ממש לא סובל, אתה גם ממש רוצה, ואתה גם ממש לא רוצה, ואתה גם ממש בטוח, ואתה גם ממש לא בטוח. הכל. אז אחד מאזן את השני, מה זה אתה בשתיקה?